ואנחנו לא רוצות לחשוב על זה שיגרשו אותי מהבית, שיגרשו אותנו מהבית. זה... שלא יהיה, שלא יקרה, זה יביא אסון עלינו. אדוני ראש הממשלה, תשים לב כמה העם אוהב את הארץ הזאת. אנחנו באנו מחוץ לארץ בשביל הארץ הזאת. זה ארץ חיינו. אנחנו לא יכולים להיפרד ממנה. אי אפשר, אי אפשר להיפרד ממנה. אם ככה אנחנו יושבים בארץ הזאת ואנחנו כל כך הרבה קורבנות נותנים, אם נצא, כמה קורבנות ניתן?